זה פשוט לא הוגן. מה? הוא בא עם מנדט ברור מהעם. עכשיו מאלצים אותו לשנות את התוכנית הכלכלית שלו, מסיבות פופוליסטיות. לא אכפת להם שהמדינה תפשוט רגל, העיקר שהוא יזיע. אנשים לא מבינים את הגדולה שלו. רונית, בחיים לא חשבתי שתדברי ככה על ביבי. איך שמה ביבי? אובמה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמקפידה אך ורק על דיווח הוגן, בואו נראה באמת קטע מהפגנת ה-150,000 בשבת בתל אביב. מה? באיזה עניין זה היה? חדשות, מה הבעיה שאני מראה קטע מהפגנת ה-300,000 שהייתה בשבת? בואו נראה. זה הרי חלק מהחדשות. אבל כבר הראית את זה. אתה מתכוון שהראיתי את הקטע הזה? מתוך הפגנת החצי מיליון. תראה, כאשר מיליון איש יוצאים לרחובות, כמו למשל... די. אוקיי, אוקיי. מה עם חופש העיתונות? כמה ביבי משלם לך על זה? ביבי משלם לי על זה? ונעבור לכמה ידיעות. בעקבות הטבח בנורווגיה, מנהיגים מוסלמים דורשים להגביר את ההבטחה במסגדים בעולם. אחד השייכים הסביר, זה הכרחי, כיוון שאין לנו שליטה על מחבלים שרוצים להיכנס למסגד, אלא רק על אלה שיוצאים ממנו. בסוריה חוסלו עוד 24 ממתנגדי המשטר ביום הראשון של צום הרמדאן. אסד הסביר כי מתוך התחשבות ברגשות העם במהלך החודש הקדוש, הוא השתדל לשמור קצת לחודשים הבאים. ראש הממשלה בנימין נתניהו טרפד פגישה בין הנשיא פרס לראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן שביקשו להתוות את המסע ומתן בין הצדדים. נתניהו הסביר שעם כל הכבוד לפרס ולאבו מאזן, בפגישה מסוג זה מישהו צריך לייצג גם את הצד של ישראל. אנו עוברים כעת לשטח אל מובילי המחאה, אלעד מגניב, יואל במבה, גפני שיף ואור חדש. ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! קודם כל, אני חייב לתקן אותך, רונית, אנחנו לא מובילים. אין פה מנהיגים, אנחנו פה רק חברים, ויש פה הרבה מאוד רוח של שינוי. אנחנו חשנו את המצוקה בשטח, באנו לעזרת העם. ואין שום גוף פוליטי שעומד מאחוריכם. איזה פוליטי? מה פוליטי? פוליטי? מה, איזה גוף למשל? לא יודע. לא עולה בדעתי כרגע. אתם יודעים שהסטודנטים כבר במסע ומתן? אנחנו לא מפקדים פה של אף אחד, וכל אחד יכול לעשות מסע ומתן עם מי שהוא רוצה. נכון, נכון מאוד, נכון. ואחר כך נתחשבן איתו. נכון, נכון מאוד. ומה עם ההצעות של נתניהו להורדת עלויות הדיור? אנחנו לא ניתן לביבי לבלבל אותנו עם הורדות מחירים, כן? ביבי לא תבלבל! ביבי לא תבלבל! אבל הוא הסכים לרוב הדרישות שלכם. אנחנו לא ניתן לביבי לבלבל אותנו עם זה שהוא יסכים לדרישות שלנו, כן? ביבי לא תסכים! ביבי לא תסכים! ואין לכם שום עניין פוליטי. מה פוליטי? איזה פוליטי? עוד פעם, פוליטי פוליטי. הסברנו לכל המפגינים. אין פה שמאל וימין. זה מאבק של כולם. אז אתם בטח שמחים על החיזוק שקיבלתם עכשיו. איזה חיזוק? מה? שמועצת ישע הצטרפה למאבק. מה קרה? כלום. לא, זאת אומרת, זה בסדר, זה טוב. זאת אומרת, אם הם נגד ש... זאת אומרת, אם גם הם בעד פינוי התנחלויות, בשביל העם, לא שזה קשור. מה הם עושים פה עכשיו? מה הם מתערבים לנו בעם? אור, אין לך תחושה שאנשים כבר קלטו ש... שמה? שהם מוחים על יוקר המחיה, ואתם רציתם רק להפיל את הממשלה. קודם כל, לא רצינו להפיל את הממשלה. שנית, יש עוד סיכוי שנצליח להפיל את הממשלה. ושלישית, כל... אבל הסטודנטים ומועצת ישע... לעזאזל הסטודנטים וישע. האלה גם ישע. אבל אני חושב שהציבור לא רוצה פוליטיקה, אלא... לעזאזל הציבור! לפעמים אני חושב איך בהתחלה הצלחנו להביא את ההמונים כשהכל חינם הבטחנו אנשים פה שוב חושבים לבד אני לא שולט קיוויתי רק שזה עוד לא ממש בולט שהכל זה מלמעלה הקרן והגלה גם ציפי וחדש בגלל יוש זה משובש הכל זה מלמעלה עכשיו יש לי בלבלה אמרנו אנשים מה הגיעו ימנים אני אמרתי לא פוליטי ותפסתי פרייר שעוד מאמין לי ומאמין
חלק לי את הפלייר. עכשיו הגיע דוס לקדוח לי בראש. מה סך הכל רצינו לפנות את יוש? תבין, הכל זה מלמעלה, הכרב והדלה, גם ציפי וחדש, חנין מוסר דש. הכל זה מלמעלה, עכשיו יש לי בלבלה, אמרנו כל העם, אך לי ההם משם. נכון שאני גר באחלה פנטאוז, יא חביבי, אבל בא לי קצת שלטון ואני שונא את ביבי. תכתבו קצת חרדים, חינוך חינם מגיל הגן, זה תמיד הולך בוויינט, אז יאללה בלאגן. עוד פתאום זה הצליח אבל השתן מהמוח התפרץ בבת אחת והחלקתי אין לו נוח. זה מה שחסר לי פה, מתנחלים, אמרנו צדק לכולם, אבל בלי להגזיר. הכל זה מלמעלה, הקרן והדלה, אז די מפחיד לחשוב שזה ייגמר בטוב. הכל זה מלמעלה, עכשיו יש לי בלבלה, הקסם מתנדף, לקחו לי את הכל. הכל זה מלמעלה. אנשי העסקים המזוהים עם השמאל, דן אדלר ואדם לוי, נתקו קשר לאחר שהבטיחו לרכוש את ביתר ירושלים ולשנות את פניה של הקבוצה. אוהדי ביתר אומרים כי ישמחו לשוחח עם אדלר ולוין, וגם הם מבטיחים לשנות להם את הפנים. ארצות הברית מאשימה את איראן בהעברת כספים לארגון הטרור אל-קאידה. נשיא איראן אחמדינג'אד אמר בתגובה, האמריקנים מתוסכלים כיוון שבניגוד אליהם, לנו יש את האמצעים הכלכליים לעשות את זה. בגץ פסק שיש לפנות את היישוב מגרון. תנועת שלום עכשיו שהגישה את העתירה אומרת כי תתנגד גם לתוכנית להעניק לתושבי מגרון דיור חליפי. שלום לשופט אברהם צדק. את רשאית לדבר. כבוד השופט, למה לקח לכם כל כך הרבה מה הביא אתכם להחלטה? החלטנו כך כי מדינת חוק אינה יכולה להסכים שאנשים פשוט ישתלטו על אדמות ויכריזו שהם שלהם. אבל הבדואים בנגב... מה אתה משווה? רונית, אני רוצה לשמוע תשובה מוסמכת ומנומקת. כבוד השופט? מה אתה משווה? למה? כי במגזר הבדואי מדובר במנהג ומסורת. להשתלט בכוח על אדמות? בוודאי. מדינת חוק לא יכולה להתערב במנהג מסורתי לעבור על החוק. יש דברים שפשוט מנוגדים לרוח האדם. אי אפשר סתם ככה לפנות יישוב עם עשרות משפחות. אבל גם במגרון יש 50 משפחות. נו, מה אתה משווה? יש לנו חוק אחד לכולם, ללא אפליה. כמו שבשומרון מפנים יהודים, כך בתוך הקו הירוק גם מפנים יהודים, ללא אפליה. ואם הם יסרבו? שמעת? הוא מסית. אני רק שואל. במקרה כזה נעניק להם משהו כברכת מזל. מה? פרסה של סוס. זו הייתה התנקתה קומית. גם בדיונים אני נחשב למסמר הישיבה. זה טוב. אני מקווה שלא, אני מניחה שלא תקבלו את ההצעה להעניק להם דיור חלופי. אנחנו נפעל רק בהתאם לחוק. אנו בוחנים עכשיו את המצב בעוד כמה מקומות. יש באזור עוד יישוב ששוכן על אדמות ערביות והוקם באופן פיראטי, תוך התעלמות מבעלי הקרקע. אופרה? בית אל. רעננה. מה? הגיעו לידינו מסמכים שהיישוב הזה שוכן בחלקו על אדמות של הכפר הערבי חירבת עזון, וייתכן שנאלץ לסלק משם את המתיישבים הבלתי חוקי. ואם זה לא ילך בטוב... אבל הערבים לא שם, אף אחד לא יודע מי הם בכלל. למה במגרון יודעים? כבוד השופט, סליחה שאני שואל, אתה בטוח שהחלטות בגץ לא מושפעות מעמדותיכם הפוליטיות? מה פוליטי? איזה פוליטי? לא באמת. נסיים בידיעה משמחת, בכנסת תוקם ועדת משנה שתבחן מחדש את מדיניות הפללת המשתמשים בסמים קלים לצריכה עצמית בלבד. ראש הוועדה המיועד הבטיח, אנו לוקחים את העניין ברצינות ולא נעזוב את חדר הישיבות עד שיצא עשן לבן. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה! עיתונות אמיצה! עיתונות אמיצה!
מילה, מה פוליטי? באמת, איזה פוליטי? מה פתאום פוליטי? מה פוליטי? מי פוליטי? אני פוליטי, הוא פוליטי, יש לי פוליטים במאי הגס, אז מה? אני מספר את זה לכולם? אני מדבר איתכם על זה? אתם עשיתם קולונוסקופיה בזמן האחרון?